בשם השם נעשה ונצליח, קבלו את סבא של יוסף אדואלוס, בקיצור שולחן ערוך. ערב טוב, היום אנחנו נמצאים בערב הילולת הרב הצדיק הגדול, רבי יהודה צדקה זצ"ל, זכר צדיק וקדוש ברוך, יושב ראש פורת יוסף. הרב יזם ביוזמתו על כל ברכה איך לחלק אותה לשלושה חלקים ולא לבלוע מילים. דוגמה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה ברכה מלאה, זה מיסודו של הרב יהודה צדקה זצ"ל. ונדבר בשבחו של גם הרב הגאון רבנו מורנו הרב עובדיה יוסף זצ"ל ורב אבל סיון שאול זצ"ל, שהם שלושתם בזמן שהייתה עלייה לארץ ישראל, כל הילדים לקחו אותם לקיבוצים, ושם חס ושלום רצו לאבד אותם מהיהדות שלהם. אז שלושת הרבנים האלה נלחמו כאריות להציל ולהוציא את הילדים האלה מתוך לא הארי ולהכניס אותם לתלמודי תורה, ושם הצליחו ברוך השם, ומהם צנחו רבנים גדולים. עכשיו נאמר עוד הלכה קטנה חשובה יומיומית, שכל יהודי טוב שאומר את זה כל בוקר שהוא קם. דבר ראשון, להודות לשם שקמנו בבוקר בריאים ושלמים. מודה אני לפניך המלך אל חי וקיים שחזרת נשמתי בחמלה רבה אמונתך. וישר ללכת לכיור, ליטול ידיו, ליטול ידיו בכלי לסירוגין, יש אישה לסירוגין, ולומר ברכות השחר. זה כל אחד ייקח לעצמו, ברוכים תהיו.